נפל דבר בישראל. ‫ממשלה השתנתה. אין ספק שיש שינוי אחר. אנחנו שומעים בתקשורת בימים האחרונים רק על המהפכה המשפטית. אין ספק שהיא נחוצה. אין שום שאלה, אמרו את זה בזמנו, הש... ‫הנשיא שמגר, השופט אילון, השופט מלץ, כולם דיברו על זה, שמה שעושה הנשיא ברק, כשהוא התחיל את כהונתו, בסופו של דבר יהרוס את מערכת המשפט, יצמצם אותה, ויגרום לזה שיכלאו אותה, כי יבינו שהיא השתלטה על הכול על דברים שלא שייכים לתחום המקצועי שלה. אבל לא די במהפכה בתחום המשפט. יריב לוין שעושה אותה מעולה. ראש הממשלה בנימין נתניהו שהוא מוביל אותה. אבל גם השרים האחרים חייבים להבין שהם צריכים לבנות לנו בתים. לשנות את מערכת הדיור בישראל. לשנות את המערכת הכלכלית בישראל. זה נכון לגבי סמוטריץ', זה נכון לגבי איתמר בן גביר, זה נכון לגבי גולדקנופ, זה נכון לגבי כל השרים. יש לכם עכשיו מאה ימים לתכנן, ואחרי זה אולי עוד שנה שבה אתם יכולים לבצע. אחרי זה יתחילו המריבות הפנימיות, במקרה הטוב, בעוד שנה. אז כל מה שהיום תעשו כדי לשנות, יהיה שווה הרבה. כל מה שתעשו רעש בתקשורת, שתהיה מסיבת עיתונאים על הוזלת מחירים, ואחרי שבוע יסתבר שזה על חלק קטן מאוד ורבע בלוף, לא יעזור. ולכן אני אומר ופונה אליכם, תקשורתית גם בשבילכם וגם בשביל עם ישראל, שבשבילו כולנו עמלים, תדאגו ליצור מהפכה גם במשפט, אבל לא רק מהפכה משפטית, מהפכה תקשורתית, מהפכה בבנייה שבה דירה תהיה ברת השגה לזוג צעיר, מהפכה בחינוך, מהפכה באפשרות לחיות בתחושה שבמדינת ישראל באמת באו לעשות שינוי. לכן יש 64 מנדטים, יש לכם את האפשרות, תעשו את זה. Yes, you can, בגדול.